being able to meet the elementary school kids, talk to them, hear about their experience, their hopes, and share a little bit of inspiration with them. It's great. החבר'ה של המכבייה וכל הצעירים הנהדרים האלה שבאו לבית החולים ותרמו והדריכו פה הם ילדים בבתי הספר באשדוד. אני בכלל לא חושב שהחיבור בין יהדות ישראל ויהדות הגולה היא דבר קריטי וחיוני. רוצה להזכיר לכולכם שהבית הלאומי של כולנו הוא בארץ ישראל. תמשיכו ותצליחו ותהנו בישראל.